כמה זמן זה, אחי? מתי זה נגמר? אני מקווה שלעולם לא. זה לא מהיר מדי בשבילך? זה קצת מפחיד. זה הקצב של לידור במיטה. שלום, ציור גיימינג יפהפה. שלום, סקין של פורטנייט. כן, לידור, תסביר, מה אתה רוצה להכיר? עולם ימי. אבל עזוב, ראיתם שכל המגירות שבורות? הוא הרכיב את המיטה, הוא חשב שזה קרטונים, הוא שבר את הכל. פתאום באות הוא ראה שזה חלק מהמיטה, אז הוא קיבל את הכל מחדש. די, היה מספיק פדיחות על המיטה הזאת, מספיק, סער. הוא קיפל את זה, זרק את זה בנונשלה. אני כל פעם מגלה פרק חדש בפסטיבל הטעויות של לידור. כמה נחס יש לו על המיטה שלו. וואו, כמה קונדומים וחטיפי חלב, מה קרה של לידור? אז נכון שהשקענו המון בחדר גיימינג, אבל למה לעשות, כמו שאמרתי, לידור עבר לגור פה, הכניס מיטה, שינה אווירה, ועכשיו הוא רוצה לשנות כל הציור קיר. שדודי שובל בכבודו ובעצמו צייר. זה מזכיר לי את כל האתגרים וכל התקופת פורטנייט שהייתה לנו לפני כמה חודשים. לפני שגל דפק לנו קטע, אתה מתכוון. לפני שגל דפק לנו קטע. הוא נעלם, כל פעם שמדברים על פורטנייט, גל נעלם. דודי מעביד את לידור. מה אתה רוצה שלידור עוד יעשה? לידור, אתה יכול לצבוע לי את הקיר בלבן בבקשה? אני לא יודע כמה אני נהנה לראות את זה. יש לידור קעקוע של דג על כל הרגל. והוא לא מזל דגים, מה זה אומר עליו? זה אומר שהוא לא טוב בהזמנה לפי מידה. אתה בטוח שאתה רוצה לעשות את זה? כואב לי הלב. דודי, אני מצטער. שהיא לא תראה את זה. זהו, אני יודע שקשה לך לנשום. את לא רואה טוב, אבל אתה עברי את זה. הוא נעבור את זה בהרפש. יא בן של... נדבק בהרפס מיד? אני לא מאמינה שאתה מצלם את זה, כאילו אנשים לא ירצו לדבר איתי כי יש לי עכשיו פאקינג הרפס. לכולנו יש הרפס. כולנו הרפס, עמוק בפנים. אני הרפס, אתה הרפס. כולנו הרפס. תגיד מה שלחתי לליאל היום. דבקת אותי בהרפס חדש באלוהים, תראי. אני באמת רוצה לרצוח אותך. ומה יש לך עליך? אני רואה זהב לבן, כן. מה אתה רואה פה? אני רואה פה כחול שחור. אימא, אתה רואה זהב? אתה מהאוכלוסייה הפחות טובה. זה צ'אלנג' חדש, ישן האמת, לפני כמה שנים, אבל חדש, עד שהוא הגיע אלינו, יחסית חדש. עד שהוא הגיע לווילת מייבאג. מה אתם רואים? איזה צבע אתם רואים את השמלה? כחול שחור. כחול שחור? אתה? לבן וזהב. גם אני? רק אני ואתה רואים זהב לבן, כולם רואים כחול שחור. זה כי אנחנו אסיאתים שנינו. רגע, זה המקעקע שלך? כן. זה המקעקע החדש של שלי. והיא רוצה לקעקע במפס באמת? כן, שאני מהדורה מיוחדת. את לא מעדיפה לכתוב כנאפה בחינם? מתן, מתן, אפשר אותך לדקה? שלום, אהלן. אז אתה אינסטגרמר מאוד מוכר בעצם. נכון. מה אתה עושה בחיים? סטורי. סטורי? כן. וחוץ מזה, כאילו, מה המטרה? לעשות סטורי. סטורי בעיקר? סטורי, בעיקר סטורי. ואנשים מזהים אותך כאילו? יש הרבה אנשים בסטורי שאני מזהה. ומה חוץ מזה כאילו? מה אתה עושה בחיים חוץ מזה? אני עושה סטורי. מצטער, אני מצטער. בוא נעשה סטורי. אתה מכיר אותם? לא, אבל אנחנו עושים סטורי. 3, 2, 1, סטורי! סטורי! טוב, נשארו לנו עוד שני כרטיסים לסרט. החלטנו לחפש חברים חדשים פה בקניון. בתיאבון! רצינו לברך אתכם, תזכה להמון סרטונים. וואלה, אתה עושה שמח בלב. תודה רבה, איזה כיף. בואו איתנו לסרט, יש לנו מספיק כרטיסים. אני ארדם בסרט, אחי. מה העניינים? מה קורה? רוצות לבוא לסרט? עד כה זה לא מתקדם משהו. אתה מחכה לי רק בגלל שהפופקורן אצלי. מה העניינים חברים, סליחה? רגע זה? כן, סקייפרום. לא, לא בגלל משהו, פשוט אנחנו כאילו בגלל היפות. אז תרדמי בסרט. יש לנו עוד שני כרטיסים, רוצים לבוא איתנו לסרט? וואו, אתם בול. באתם לראות סרט? כן. אז יש לנו שני כרטיסים לסרט אסקייפ רום, נכנסים עכשיו מתחיל. הקרנת בכורה. הקרנת בכורה, הסרט שעדיין נעשה, רוצים? בואו איתנו. נלך? יאללה. אז מצאנו חברים חדשים וראינו את הסרט אסקייפ רום בפעם השנייה, אבל עכשיו הגיע הזמן לראות מה קורה עם החדר של לידור. אז כמו שאתם יודעים חברים, עבר על לידור חודש קשה, הוא רצה לעבור לפה ולא הכל צלח לו. הוא הביא לפה מיטה וזה היה בלי מזרון, אחר כך הביא את המזרון וזה היה במידה לא נכונה, אבל עכשיו סוף סוף עוד כמה דקות, הציור הוא קיר מוכן והוא יוכל להכניס את הכל לבפנים, שום דבר לא יכול להשתבש. עוד מעט, עוד מעט. אמר לי זה שתי גוונים. ולא תגיד עכשיו, אפשר ללכת להביא את זה וזה. כאילו בסניף הדגל אין את הטורקיז שלי. והאספקה אולי תגיע עוד איזה שבוע, שבועיים, במקרתו. זין. כן. לא. ועכשיו זה מלא צבע. נחס כלשהו. גם צבעת שלי. שלא יקרה לי בחדר הזה. אולי זה רמז שאני לא צריך לגור פה שר. מה אתה עושה לידור? בבקשה. שלום. אני מחפש גוון ספציפי בצבע טורקיז, 94. אתה צריך עוד ספרי או רק זה? כן, רק את זה. רק את זה, אוקיי, מעולה, אז אנחנו נגיד, תודה. אתה לא בורח מפה היום. סתם, יש לדודי משהו להגיד לך. מה?
סתם אחי, לא צריך צבע. לא, נו באמת? שקלפתי אותך, אחי. אני מה אמרתי לך? אני ידעתי. וזהו לא, חברים, אני סיימתי את הוולוג שלי, אני מקווה שנהנתם ואני מקווה שחויכתם. שאלאוט ענק לדודי שובל המלך, אמן הציורים נאמבר 1 בישראל. אני צירפתי לינק למטה בדיסקריפשן, אז כל מי שרוצה יצירה כזו או אחרת, מוזמן להיכנס. ואנחנו ניפגש בוולוג הבא, חברים, לאהבתכם.